אהבה מרחוק, כתבה ריקי זקן. אפשר לאהוב מרחוק ומקרוב, ושניהם זה טוב. אפילו אם אנחנו רחוקים, אהבה שוכנת בלב ומחכה לרגע המתאים. אהבה לא נגמרת אם לא מתראים. אם התרחקנו מתוך בחירה, או אם קרה והתרחקנו בלי ברירה. אהבה איננה מתרחקת, אהבה היא מדויקת, לעתים במרחק היא אפילו מתחזקת. לאהבה יש כוחות משלה, לאהוב זה כוח שניתן לכל הכיוונים לשלוח. זה לא משנה איכן אנו נמצאים, זה לא משנה בכלל, כי אהבה יכולה להגיע עד לחלל. היא יכולה לחצות ארצות, היא יכולה לשנות חוקים או גבולות. ותמיד היא מגיעה מרוצה אל מחוז חפצה. לאהבה אין זמן מהירות ואין לה משקל ולא מקום. אהבה נשארת בכל יום. ואם יש מצב שהתרחקנו קצת עכשיו, אהבה היא גם ציור על נייר, מקרוב וממרחק נשארת אותו דבר. אהבה שוכנת לה בלב, מחכה לרגע המתאים. אהבה נשארת גם אם לא מתראים. ותמיד אפשר לשלוח חיבוק וירטואלי כמה שבא לי. והנה גם נשיקונת בשבילכם מגיעה ממני עד ללחי שלכם. געגוע, כתבה ריקי זקן. כשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע. התרחקת בלי ברירה, הייתה בחוץ שערה, והתרחקת. נשארתי בבית בשקט, והראש חושב על כל דבר חם שיכול לחמם לי את הלב. לפתע שמש קופצנית צבעה צהוב את חלוני, וענן ריחף אל המרפסת, וישבת על ענן
והוא עף הרחק, מעל הגג. וכשהתרחקת ממני, למדתי להתגעגע. משאלה בכיס, כתבה ריקי זקן. יש לי משאלה בכיס, אותה סיפרתי בשקט לאור ירח, רק לדובוני שמח. ודובוני הבטיח שלא יגלה לאף אחד מסביב שיש לי משאלה בכיס. אני ודובוני שמח ואור הירח, כך זה קרה. סיפרתי לדובוני שהתבוננתי החוצה מחלוני. והיו בחוץ הרבה רעשים, וזה חבל, כי מרעשים אני נבעל. ולפתע חצו בלונים את השמיים חיש, ובאותו הרגע קפצה לי משאלה אל תוך הכיס. הלוואי שתמיד יחלוף בלון כאשר אני מציץ מהחלון. יגיע הקיץ, כתבה ריקי זקן. יגיע קיץ יפה ושובב, ונצא לטייל בין שביליו. תצחק לנו שמש, תאיר את הדרך בה אנו לעתים חולמים. ונביט איך צמח לו העץ, איך גבה לו בחורף, וכמה חיות הסתתרו לו בעורף. נגלה חייכנים אשר בחורף חשבנו לפחדנים. יחייכו ניצנים והעץ יפרח מאושר, כך בקיץ בכל בוקר. יגיע קיץ רך ומפשיר ויצא לו זמיר. ינעים את הדרך בשיר וברכה, ונלמד להנות גם אם הדרך ארוכה. יגיע קיץ יצלצל בפעמון, ונשיר לו עוד בזמן. תודה רבה. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן. סיפור לפני השינה, או סיפור על עונות השנה, סיפור קיץ קליל, או סיפור ליום חורף אז.
יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור ליום עצוב, סיפור ליום שמח, סיפור טוב לכל מצב רוח. סיפור על חיות, על אריה ג'ירפה או צב. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז. סיפור תורה או סיפור מהאגדות, סיפור עממי שעובר מפה לאוזן דורות, משל או סיפור על רגשות. כל סיפור מלמד או דבר, סיפור ארוך או סיפור קצר, כל סיפור הוא נהדר. סיפורי החגים או סיפורים על זהירות בדרכים, סיפור על עצים ופרחים. יש סיפור לכל חג, יש סיפור לשבת, סיפור צלול או מוגז. יום בלי סיפור הוא יום מבוזבז.